Blood Libel by Sholem Aleichem. This LibriVox recording is in the public domain. Read by Omri, Lernau, Jerusalem. עלילת דם, סיפור מאת שלום עליכם. א. לא משוטט בעולם הדמיון אנוכי היום, ואין מגמתי עתה לספר לכם סיפור אהבים או חזון רוח ואותות בדים שלא היו ולא נבראו, לא רבותיי. הרי אני מוכן ומזומן להישבע לכם אפילו בנקיטת חפץ, או להעיד לי עיר ומלואה, מזבקה ויושביה, כי סיפורי זה כולו זרע אמת. חוץ משניים שלושה גרגרים קטנים, אשר בלעדם אין כל מחבר יכול לעמוד ולהתקיים. הן ידעתם כי לא כספר אדם פשוט יספר המחבר דבר. זה מסיח לפי תומו דברים כהווייתן, וזה מוסיף תמיד מדלי מעט תבלין ומעט נופך. פעם לתפארת המליצה, ופעם לשכלול העניין. ומה גם אם המחבר הוא ממין הליצנים, אם הוא חס ושלום מבעלי הסתירה, כי אז כל צורותיו שהוא צר תעוררנה שחוק, אם גם דרך עצב בהן. וגם בשעה שצחקן כזה מיצר וגונח, יאמרו הבריות, אך לצון יחמוד לו, לץ המחבר. הננה ידעתי מעשה במחבר אחד, אשר אשתו באה עד משבר ותקש בלידתה, והיא כאשר, אבל לא. אשובה לי אל סיפורי הנאמן, סיפור המקרה אשר קרה בעירנו, קרתה מזבקה על נהר רפשון, בשתה דנה באחרית המאה ה-19, 1890, למניין שמונים פה באירופה. ערב פסח התרן ליצירה. וכי הזכירה את המאורע הנורא ההוא, תסמר שערת בשרי. שערו נא בנפשכם, כי עמם הייתי באותו מעמד. עין בעין ראיתי את כל גיבורי הסיפור הזה, גם ידעתים כולם. הוא, הנה הוא שוחט ובודק בעירנו, ושמו שמשון אנשל. והיא, להבדיל, הנה ערלית פשוטה, בתולה כבת 17 או 18 שנה, ושמה הפקה. ושם אשת השוחט ובודק, ציפה פרל. ושם אמא של הפקה, יבדוחה. ושם בעלה של יבדוחה, גברילה. הוא גברילה אשר השתקד עלה לעיר מקרובקה למכור עופות, אווזים וביצים ביום השוק, והעלייה ההיא כמעט שהייתה לו ירידה, כי שתה לשוחרה וכמעט שלא נשרף, ויביאוהו משם מפרפר בין החיים והמוות. מיודענו זה היתה כנהר שלום להשוחט ובודק, ויתהלך עמו באהבה ואחווה ורעות. גברילה הודה ולא כיחד, כי בין אלפי יהודים אחד הוא שמשון אנשל, איש ישר דרך, אף על פי שיהודי הוא. בלילי שבת, כשהיה שמשון אנשל מיסב אל השולחן ומתעדן במאכלי ערבות ומיני מטעמים לכבוד השבת, וגברילה, להבדיל, עומד גם הוא במחיצתו, בימינו צנצנת יש, ובשמאלו פרוסת חלה, חתיכה הראויה להתכבד. אז הגיד גברילה בפה מלא, כי טובה ציפורנו של שמשל מקריסן של קהילה שלמה של אינם בני ברית. כל כך גדלה האהבה בין שני השכנים האלה, שמשון אנשל גר בשכנות גברילה. ולולי נשותיהן שקלקלו, כי אז גם אב קל לא עלה על שמי אהבתם, והכל היה מתנהל כשורה בלי פרץ וצבחה. אבל הנשים, התשבנה שתיים נשים יחדה ולא תעורר למדנים. יבדוחה לא יכלה נשוא את שתי העיזים אשר לציפה פרל, וציפה פרל שנאה שנאת מוות את חזירי יבדוחה, ויהי ריב ומדון יישא. ובכל זאת, אם בשעת כוסו בא גברילה לכלל כעסו, ויתמרמר אל פלא גופו, ויאמר לשסעה כשסע הגדי,
אז הכביעת ציפה פרל בצל מעונה, בין התנור ולקיר, ותהי סתרה ומגינה. וגם יבדוחה לו הייתה כפויה טובה, ותענק לה פעם בפעם מעט קלי וגרש קרמל, בצלים ואבטיחים או תפוחי אדמה, וכאלה דברים שאין בהם משום מאכלות אסורות. מה לי ללכת אל רחוב העיר ולהביא אישה למלאכתי? כך אמרה ציפפר לעבדוחה ביום ערב פסח התרן. הלא טוב תיתי את כספי לביתך, מיתיתי אותו לזר. תיקח נא הפקה את החומר והסיד, ותתוח את כותלי ביתי לכבוד החג. חימה אכפת לך אם תסתכר הפקה מספר פרוטות לצרכיה? לא אכפת לי כלום, ענתה יבדוחה, תלך ותתוח. אבל הן ידעתיך, צפקה פרלה, כי תעבדי בה עבודת פרך. לכן דעי לך, כי 10 בנות שחלתי, ונותרה לי אך היא לבדה, אחת היא לי, אחת היא הפקה לאמא. אחת ואחת עד 10, אמרה ציפה פרל בלזות שפתיים. 10 פעמים ביום תטלטלנה טלטלת גבר בקבוצות ראשה, ותמנה לה אחת ואחת מלבד המכות אשר יחלק לה אביה, מרחמה, בעזוז אהבתו, הכה ופצוע, שחו והשלך, ואתה פתאום יקרה בעינייך. והפקה חלצה את נעליה, קיפלה את סמלתה מן הארכובה ולמעלה, ותיגש אל המלאכה למרוח ולטוח. ומפתחי פיה התמלאת כל נגינה כטוב ליבה, כי נזדמן לה רווח הגון, וידה תמצא עתה לקנות לה פתילים וכישורים לעונדם על צברה בחג הפסחה. בראשונה שלחה גם ציפה פרל ידה על החומר ותהי לעזר להפקה. אבל עד מהרה נמלכה בדעתה כי לא טוב היא עושה. מנחת העיקר ועוסקת בטיח תפל. הן עוד דברים רבים יחסרו לה לצורכי החג, ואם לא עכשיו תדאג למלא החיסרון, אחרי מתי עוד? אמנם כי מצות וביצים ושומן אווזים הכינה, ברוך השם זה כבר. וגם המזג לא יחסר, כי עוד מאתמול הקדים שמשון אנשל, ויקנה יין וענבים לארבע כוסות. יפה שעה אחת קודם, אמר אליבו. ובאמת, שמשון אנשל שפיקח הוא לא ידחה את מקנה היין ליום אחרון, שאז תהיינה ידיו מלאות עבודה לשחוט את העופות והברבורים אשר יובאו אליו בהמון. ואולם עוד יחסרו לה אגוזים ותפוחים לחרוסת, חזרת למרור ועוד פרפראות כאלה, ועליה לקנותם בעוד מועד. ותיקח אשת החיל צרור הכסף, ובצאתה את הבית אמרה אל ליבה, הוא אין שוכב נרדם אתה אחרי סעדו ליבו בפת שחרית, ושנתו עמוקה כדרכו. ואם גנבים יבואו לו, הלא יגנבו דיים והוא לא ידע ולא יחוש. גם הפקה איננה בר סמכה, ועל מי איפה אעזבה את ביתי את תושת נחלתי? לא. מוטב שאסגור דלת הבית מבחוץ, ועד יתעורר הוא משנתו אלך ואשוב הפעמיים. ותעס כן. את הדלת סגרה, ותלך לה לדרכה בלב נכון, כי הכל על מקומו יבוא בשלום. ב' והשוק במזבקה בערב פסח הוא מקום חדשות ונצורות, עד כי לא תמלא אוזן משמוע. ליינת דבושה החלבנית, קרה מקרה לא טהור, כי בגשתה היום אל הספל, אשר 30 יום לפני החג, החמיצה בו לפתן וחרוב, להיות למרק חמוץ בימי הפסח, נזדעזעו כל איבריה, בירותה כי פרוסת לחם צפה על המשרת. ובכן נפסל המרק והקרוב, נטרף הלפתן, לכלב תשליך אותו, ויחרסמהו החזיר, דבר אשר לא קרה לה מאז הייתה לגברת במזבקה ולאם בישראל. ואיזה הדרך בא הלחם אל הספל, אשר צמיד פתיל היה עליו, ותצרהו כבבת עינה. עוד לנו מילים, ובמקום אחר אספרה זאת בארוכה, אם ירצה השם, לקוראים הנכבדים המכוננים דעה, בינה והשכל, ומסובלים בסבלנות קשה כברזל, להאזין ולהקשיב כל דברי הבל ורעות רוח אשר יקרו בארץ.
ושני הברבורים, אחד זכר ואחד נקבה, אשר פתמה שנשנת הנגידה, והם שמנו, נועצו לב יחדיו, וילכו וימותו היום קהלות השחר, כחצי שעה לפני בו הנער המשרת לקושרם מעדנות ולסיתם אל השוחט. ובית האופי הקבלן יהושע השל היה לבער בלילה הזה, בזמן שכל ישראל ביערו את החמץ מבתיהם, ולא נשאר ליהושע השל מחמץ ועד מצה, מתנור ועד מאפה תנור. יש אומרים כי יהושע השל אמר איזה לחש בנוסח כל חמירה, כדי שיבער הבית למען אשר, לא תבינו. איך שיהיה, חזון החדשות נפרץ בערב יום טוב, הגלגלים חוזרים, הפיות ממלמלים והלשונות מקשקשות. וציפה פרלה, שגם היא נפש חיה בעלת 9 קבין שיחה, איחרה מעט בשוק. ושם בבית, כאשר נתעורר שמשון אנשל משנתו, ניגש אל הדלת לצאת החוצה, והנה היא סגורה. מה זאת? הגה ליבו ויעמוד משתומם. אחיכה ניסה לבוא בדברים עם הפקה ולהציל מפיה פשר אחידה, אבל קשה היה לו להרבות עם השיחה, ויתנודד בזוכרו כי ערב פסח היום, והוא מתייחד עם נוכרית בחדר נעול. ובתוך כך ראה אורחת נשים ובתולות באה, נושאת ברבורים ותרנגולים לשחיטה. ויבוא שמשון אנשל בין המצרים, מה יעשה לאלה היום? ומה יאמרו הבריות? ויתחכך שמשון אנשל בפדחתו רגע אחד, ויקח את המאכלת, וישנס את מותניו, ויקפוץ דרך אחד החלונות החוצה, ושם ניגש למלאכה לשית קציר לבעלי הכנפיים, כיד אומנותו הטובה עליו. מי שלא ראה את הנעשה בגי ההריגה אצל השוחט בערב יום טוב, לא ראה מחזה מימיו. מכל תחרשנה אוזניו. כל הברבורים המתנפחים ומתרגזים, כל התרנגולים הקוראים תגר על דמם הנשפח כמיים, ומקולות תרנגולות רבות, אדיר במרום כל המולת הנשים הצובעות פתח השוחט, וכל אחת מתאמצת ומפרקסת להקריב תרנגולה ראשונה לשחיטה. כאורח גוברין יהודאים בצאתה מבית הכנסת וממקום קדוש יהלכו. אם 100 יהיה מספרם, הם מתכנסים אצל הדלת והמזוזה ומתגוששים ומתעמלים ומתרוצצים לצאת כולם בבת אחת. ואין סיפק בידם לחכות חלילה כמעט רגע עד צאת האחרים, כמעשה הגויים, בעלי תרבות, בצאתה מן הקרקס והתיאטרון. כל אחד מתווה ומזדרז להיות הראשון. כן יעשה בבית הכנסת, כך דרכו על יד מסילות לפתחי שערים, וכן מנהגו בבואו לשבת במרכבת הכיתור, וכך הוא נוהג בכל מקום ובכל זמן ועידן. אמא פזיזה. ומאחורי הפרגוד, שם בבית פנימה, קראות הפקה כי אין הכל צפוי והרשות נתונה לה לעשות מה שליבה חפץ, התחילה לפנות ליבה לבטלה, ותתבונן אל ימין ואל שמאל, פנים ואחור, לדעת מה יעשה בבית היהודים בערבי פסחם. הנה כפיפה גדולה מלאה רקיקי מצות העומדת שם בירקתיים, אבל סגורה הכפיפה על מסגר, רק קצה אחד בולט ויוצא מתחת המכסה, ותוכלהו הפקה בתאוות נפש. אחרי כן נגשה אל סל הביצים. חיותן לא בושלו בפרו ולא נצבעו בגוונים שונים כמנהג הנוצרים בחג פסחם. ותחפש הפקה עוד, יגעה וגם מצאה. בקרן זווית אחת ניצב בקבוק גדול, רפידתו תבן ומכסהו מפת סחורה, ובתוך הבקבוק יין המשומר ל4 כוסות. ראתה הפקה ותרכין את ראשה ותגמה 1 או 2 מן האדום האדום הזה ותאורנה עיניה. מתוק המשקה מדבש והולך למישרים. אמנם יודעים היהודים לכבד את גרונם ביום שמחתם. אחרי כן שבה הפקה אל עבודתה,
למרוח ולטוח את קירות הבית, אך ליבה בל אימה, כי הוא נמשך כבחבלי קסם אל הצפחת הנפלאה ההיא, ובקרבה יקוד יקוד צמאון כביר. ותיגע שנית, ותשבור צמאה, ותוסף לגשת בשלישית, וברביעית, הלוך ושוב, עד כי בא המגערת ביין רבי שמשון אנשל, הבקבוק נתרוקן, והפקה נתמלאה, ורוח חדשה באה בה, עוד המרגמן כיסה את לחייה, הבית והרצפה והתקרה יצאו לפניה במחול, סובבים סובבים כבמחולות המחניים. ותיפול הפקה מלוא קומתו ארצה, בידה אגודת השיער אשר בה מרחה את הבית, וספטותיה מדובבות שירה חדשה לכבוד משקי ישראל. ג. לו ידע האדם מראש את הפגעים ומראין בישין הצפונים לו בחק העתיד, אז קנה תחבולות ויביא לבב חוכמה להעביר רוע הגזרה ולהסיר מעליו האותיות בטרם תבונה. אבל נצפנו מבין אדם איתים, ולכן כדגים הנאחזים במצודה יאחז פתע ברעה ותבוהו שואה בעת ילך לבטח דרכו ואין כל פחד לנגד עיניו. ככה התפלספו בהלך נפשם כל המספרים סיפורים וחוזי חזיונות. אולם אנוכי לא כן עמדי, באשר כי מטרתי לספר את אשר ראו עיניי ולא זר, ולכן לא ימצא פה הקורא התפלספות יתרה בלתי מעשה שהיה. באותה שעה אשר שכבה הבת הפקה לארץ, רצה המקרה כי תלך האם יבדוחה לקושש צרורות וכסמי עיצים אצל חלון שכינתה. ולפי תומה השגיחה בעד החלון לראות את הנעשה בבית צפקי פרל. והנה תמונה לנגד עיניה, ביתה הפקה, סרוכה על הרצפה בפישוט ידיים ורגליים, וכאבן דומם לא תענה בקוראה אליה. ותתחלחל יבדוחה מאוד, ותמהר כחץ אל הפתח, והיא סגורה. ותקפוץ אל שמשון אנשל, ותשאלהו פשר הדבר, אבל לא מצאה מענה, כי תרוד הוא עתה מאוד. חוצניו מקופלות לו מתחת לאבניתו, בידו המאכלת המרוטה לטבח, וכל מעייניו בעבודתו. היא תצעק אליו, והוא לא יענה, תשבע ולא ישים אליו. כעובדת עיצות עמדה האם הנדהמה רגעים אחדים. פתאום עבר רעיון כברק את ראשה, ותספוק כפיה, ותצעק זעקה גדולה ומרה. הצילו אנשים רחמים, חושו לעזרתי, היהודים שותים את דמי, הצילו, הושיעו. והשוחט עשה את שלו. פשט ידו, חטף תרנגול, מרץ צווארו, פסק ראשו, וישליחהו מעל פניו. ועוד הפעם תרנגול חדש, מרץ ופסק וישליך, וחוזר חלילה, מבלי שמוע אל יללת יבדוחה. גם אנשים והבתולות אשר חגו כדור לו, הביטו אל הערלית, ותשחקנה על חלומותיה וצעקותיה. שיקורה היא הלומת יין, גזרו כולן אומר. אולם קולה לא נחבא, וצבחתה הלכה למרחוק, ותחדור אל כל בתי הרחוב, ותרגיז כביר יושבים, ועד מהרה השליחו משכונתם ומלאכתם, ויבואו זה בקרדומו, זה במאדרו, וזה מטטה השמד בידו. ובהתבוננם אל שמשון אנשל ואל הדם המטפטף מן המאכלת השלופה בידו, קרבו אליו וישאלוהו בחימה, הלא תגיד שיקוץ משומם, איה הבתולה. כל קהל הנשים והעלמות נשמטו לאחת אחת עם העופות השחוטות, ונותר שמשון אנשל לבדו, ושיניו דל לדל נקשו, בלי דעת מאין נפתחה אליו הרעה. ויבדוחה עומדת וצובחת, הושיעו, הצילו, היהודים ישתו דמי, שם היא מונחת שחוטה. ויקשו אחדים מבעלי גרופין אל הדלת, וינפצוה, ובהיגלות לעיניהם הפקה, הסרוכה על הרצפה,
רותח דמם, עלה אשן באפם, ויתמלאו על השוחט לנקום נקמת דם הפקה השפוך. ראשונה הראו לה השוחט נחת זרועם, ויחלקו לו חבלים באפם. ואחרי כן אסרוהו במיתרים, ויניחוהו בעגלת צו, אותו ואת המאכלת ואת הדם הבלול באפר, ויובילוהו אל בית הפקיד דורש המשפט. דלד. והשחתנית מרת ציפ הפרל שתחיה שווה מן השוק, עמוסה תפוחים ואגוזים וכל הני מילי מעליותה אשר קנתה לצורכי החג, ובטרם קרבה אל מקום המאומה, יצאה יבדוחה לקראתה לקדם פניה בכל נהי נורא, שערותיה פרועות כבעלת אוב, פניה אדומים כאש פלדות, ומעיניה כידודים יתמלדו, ותתפרץ כפריץ חיות על ציפ הפרל לתת מחנק לנפשה. הנה היא העלוקה אשר עלה את דמי, צעקה יבדוחה בקולה הפרוע, השיבי לי את ביתי, יהודיה ארורה, בת שחת. הגידי, מה עשית לביתי? מדוע שתית את דמה כמיים? הגידי, ואם אין, מתה תחת ידי. פה ברגע הזה טיפח רוחך, מרשעת ארורה, יהודיה נאלחה. מי יודע אם לא קיימה יבדוחה מוצא פיה, לולא בא האדון הפקיד ויפרד בין הדבקות, בהחזיקו בציצית ראש יבדוחה, ובתיתו לה מנה יפה ברצועה אשר בידו. לכי משוגעת, הנה שם ביתך כבר התרוננה מיינה, אמר הפקיד ליבדוחה. היא שתתה, ואת פה העמלת כל זוועות להרגיז עיר ומתים, ולהטריח חינם את השרים והפקידים. ייקחך אופל וצלמוות, אותך ואת היהודים יחד. ברכי לך מזה, אם יקרה נפשך המזוהמה בעינייך, ברכי לעזאזל ותבלעך הארץ, מחשיפה מנובלת. אחרי שעה אחת עמד שמשונן של בתוך ביתו, מוכה ופצוע ואין מתום בבשרו. עמד קודר שכוח והתבונן אל זוגתו, אשר גם היא לא נקטה מסימנים. בהרות בהרות על פניה, שרטות אדומות על הפה, והינומה על ראשה פרוע. ושניהם ניצבו כגולמים, נעתקו מפיהם מילים, בבלי דעת במי מהם האשם תלוי, ומי היסב בכל הרעה אשר מצאתם. רחמנים בני רחמנים, השכנים והשכנות, עמדו סביבם, פרסו בידיהם, וינודו להם, וינחמו ברחמים רבים. אולי נגזר עליכם, או על צאצאיכם, או עלינו ועל כל ישראל, גזר דין לרעה, יהיו הביצים המטורפות, והיין השפוך, והשומן הנרמס, כפרתנו, חליפתנו, תמורתנו. כל אשר לאדם ייתן בעד נפשו, ומהולל שם אדוני, כי שם בחיים נפשכם. אז הרימה ציפ הפרל את קולה ותמרר בבכי, בהתבוננה אל ההרס הרב אשר הרסו בני הקהילה ביום חרון הפעם. ותשכח את הידיים אשר חלו בה ואת המכות אשר הוקטה. ראתה ציפ הפרל את הבקבוקים שנתרוקנו, הביצים שנשברו והשומן שהלך לאבדון. ותחל לחשוב ולמנות כמה יגיעות יגע, כמה איסורים ומגינת לב נשאה, וכמה ימי עמל ולילות נדודים עברו עליה, בטרם זכתה להביא את האורח ההגון, את חג המצות, אל ביתה. ואתה ברגע אחד אכל הבושת כל יגיעה, שמע ושעייה וחיליון חרוץ. והשכנות הרחמניות לא חדלו לפרוס כפיהן, להנח בשברון מותניים ולדבר על ליבה דברי ניחומים. זאת כפרתך, זאת חליפתך, ציפ הפרל. אולי נגזר עליכם או על צאצאיכם או עלינו ועל כל ישראל, גזר דין לרעב, תהי זאת כפרתנו, חליפתנו, תמורתנו, וכו' וכו'. היי, הקורא שקרא את תמונותיי הראשונות, עודנו זוכר את העיר הגדולה חמלניצק, רבתי עם, שרתי במדינות. והנה שם, בעיר חמלניצק, מתנוסס לתלפיות בית חרושת העושה מעשה בראשית. מהפך נייר לסמרטוטים. הכיצד?
לוקחים גיליון גדול לבן ונקי, ומניחים אותו תחת המכבש, ומוציאים אותו משם, והוא נקוד כולו מתחילתו ועד סופו נקודות עד אין מספר, תווים וקווים ועיגולים וסרטוטים שחורים, וקורא לו שם מכתב איתי. יום יום תוציא המכונה אלפי אלפים גיליונות כאלה, וריבו רבבות אנשים מעיינים והוגים ושוגים בם. ולזה יקראו בשם חדשות, ספרות, פרי הדפוס, לגאון לתפארת. באחד מגיליוני מכתב העיתי, החמלניצקאי, נדפס זה מקרוב מאמר, וראשו עליו באותיות מזהירות וגדולות כאגוזים. דם נוצרים לחג הפסח של היהודים. ואלה דברי המאמר. מקרה מעורר זוועה קרה בעיר מזבקה, וכל שומע משכיל יישום וישאף ותצילנה שתי אוזניו. שני ימים לפני חג המצות אשר יחוגו היהודים, עבדה לאחד מעיקרינו ילדה קטנה ושמה הפקה, ויחפשו השוטרים וההורים האומללים, וימצאוה בבית שוחט יהודי הרחק מאדם העיר, ומצב הילדה נורא מאוד. 13 פצעים יחסו את בשרה, ודם רב הוא רק ממנה, ללוש בו את המצות שאוכלים בחג פסחם, כדרכם משנים קדמוניות. והסופר אשר ידענו כי דובר אמת הוא, מעיד כי בעיניו ראה את פצעי הילדה האומללה, גם שאל את פיה, והיא סיפרה לו כל אשר עולה לה הקהל, ואיך ביטקוה במאכלת, ויריקו דמה אל כלי כשר. את הקורבן הזה אשר העלו היהודים על מזבח אמונתם הבל, הצילו השוטרים בעוד מועד, ויש תקווה כי הילדה תחיה ולא תרד שחת. והשוחט וכל הקהל יבואו על שכרם, וחפים על עליהם יוכלו. לאושר העיר עבר המקרה הזה במנוחה, ולא הביא בכנפיו פרעות ורעמים כאשר פחדו רבים. והפריון נמתה להשוטרים החרוצים אשר עמדו בפרץ, וישימו בריח ודלתיים לשטף חמת העם. המאמר הזה עשה לו עד מהרה כנפיים, ומכתבי העיתים בכל 4 כנפות המדינה ראו את המציאה ונפלו עליה, ויכניסוה אל מחיצתם ברחמים גדולים. וכל אדם חזו בה, ויורו בפנים, ויוסיפו עליה נופך, וידרשוה כמין חומר. הרבה אדונים קראו את המאמר ההוא, והרבה הרבה מאוד נדברו ביניהם על אודות היהודים, העלוקות בתמונת אדם, המוצצים דמם ועצמותיהם יגרמו. בכל עבר ופינה, בבתים וברחובות, במרכבות ובכל מקום על ארץ רבה, נשמעו אומר ודברים. יהודים ארורים, זידים ופוחדים, קהל, חרם, דם נוצרים, וכולי וכולי, עד אין קץ. גם אלינו למזבקה הגיע הגיליון ההוא, ויסיחו בו בבתי מדרשנו, והליצנים מצאו בו קר מרחב לחידודים נפלאים, שיננו כחרב לשונם, וימתירו הלצות ושנינות, וישחקו על הני בבלעי טיפשי, המאמינים לכל הבל נידף, ולא אחד במו. ושאר רוח לו, להתעורר ולהכחיש העלייה בגלוי במכתב העיתי החמלניצקי ההוא. לא אחד התעזר עוז לסתום פיות מסתינינו ומקטרגינו השתים אותנו מסביב. אדוני אלוהים אמת ומשפטו אמת. בגלל מקרה נקלה, יצא אחד הנבלים לחרף ולגדף מערכות ישראל, יבדה סיפור מליבו, ומכתבי העיתים יריקוהו מכלי אל כלי. האדונים יקראו, ישרקו, ויניעו ראש, יהודים ארורים, זידים, פוחזים, קהל, חרם, דם נוצרים. ואחינו, בני ישראל, שומעים ומשחקים וחומדים להם לצון, ואין שם אל לב. סוף הסיפור, עלילת דם, מאת שלום עליכם.